חבר'ה, עכשיו אנחנו הולכים לשחק ברולסטאר. תסתכלו, יש לי פה כמה שלא פתחתי, אז יאללה בואו נפתח. כוכב ראשון, יאללה. מה עשיתי? שוב. דקה. כוכב שני. טוב, בינתיים לא יצא לי משהו כל כך מיוחד. יעלום. ועוד כוכב אחרון. אני הולכת להשיג עוד, ולא לשכוח, יש לי גם את הלמעלה, כי שילמתי על זה. עוד 1,000. בדיקה חדשה. 10 יעלומים. ובלינג. טוב, אז זה היה כיף. תסתכלו, חסר לי, אני צריכה רק עוד 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. עוד 7 ואני הולכת לקבל את כל זה ולהגיע לאגדי. אז אני במדוגרג. אני טוב לי שאני צריכה לזוז, כי אני לא יכולה ככה, דקה. יכולה לזוז, זה רצה. יאללה. משחק של ערד. לא, זה לא ערד, סליחה. זה כדור ברול. כי בכל נשים זה כדור ברול, אבל עכשיו אני הולכת, אחרת אני הולכת לשים את זה. כי אני רוצה להשיג את הסימן. חבר'ה, אוי לא, הם מתקרבים. זה לא משנה, כל הסיום שאנחנו פונים אליהם כמה זמן, וגם אחרי זה גם נרצה לקבוע אותם. לא, לאן אתה הולך? אל תהיה קרב לשער. שלנו. איזה מבאס זה כאילו, אבל יאללה בואו נמשיך ונתחיל לראות עליהם. המשחק הסתיים, תודה רבה באמת. פחות 4. טוב יאללה, למי אכפת מזה עכשיו? עכשיו אנחנו הולכים לערד. לא, זה מדוגדרג, שכחתי. אוקיי, יאללה. אז מה, אני לא יודעת מה אתה רוצה. אני נראה לי אקח את פני. היריות שלו לא רואות כל כך, אבל הם סבבה. יאללה, מתחילים במשחק ערד, אני מקווה שאני הולכת לנצח. יש להם סקין, אני שונא את המשחק הזה. מה כל כך קשה לה? הראש לא יהיה את כל וזה בסדר שאני לא יכולה לשחק בליאון. חבר'ה, קיבלתי את ליאון אתמול, לא לפני יומיים. ולפני יומיים כזה קיבלתי את ליאון. אני ממש רוצה לשחק בו, אבל אני לא יכולה. טוב, ניצחנו לפניהם, היה להם 7, אנחנו 0. יש! הופה, מדורג. סמל חדש, יפה, לא רע. בעצם אתה לא מקבלת כלום. טוב חבר'ה, אני לא יכולה ככה. אתם רוצים עזיבת צוות.
לעשות אותי לצוות. עזיבת צוות, כאילו, מה הבעיה? נו, אבל היא עכשיו צופה. אוקיי, עזבתי את הצוות. שתפסיק כל הזמן להיות איתי. חבר'ה, אני בערד. מדוגרג, ואני רוצה להגיע ליעלון. איך אני רוצה כבר להגיע ליעלון. טוב חבר'ה, בואו נתחיל, בואו נמשיך. הופה, אני פעם אוקיי, את זה אני כל כך לא אוהבת, כי כאילו זה קשה להרוג כל אחד, זה קשה. אתה כאילו צריך פה לראות איך אתה הורג. עכשיו מוקפים אותנו, כי להם משחקנים יותר טובים, אתם מבינים שיותר קל להרוג אותם, אבל עכשיו אני לא רואה את האלה, יאללה. הופה, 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 הופה. איך כולם פה רוקדים כמו זה, הופה, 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 זה קל. שובר שוויון. אוי, איך הם נצפו אותנו כל כך מהר? אני יכולה להגיע לכסף. אבל אני לא. טוב, אני מקווה שהפעם יהיה לי משהו טוב, אני אלך, משהו טוב, אני אלך עכשיו קולט. למה לא בחרתי מהר? למה לא מותר ולי אסור בהתקנות? זה כבר לא הוגן כל הדברים האלה. יאללה, 3, 2, 1, בואו, מתחילים. בואו נראה. הופה, קבוצה של רוב הקבוצה עם אותו צבעים. אוקיי, יאללה, אני אוהבת כדורגל, מתה על כדורגל, אני תמיד שוערת בכדורגל. יאללה, בואו נעמוד כשוערת. אני כאילו שומרת. שומרת שוערת, אני שומרת על השער. אגב, לא נראה לו תחפושת של שוער. יאללה, יאללה, יאללה. חבר'ה, להתאפס. לא! טוב חבר'ה, נראה לי שלנו אנטי תערד. אני אשחק עכשיו בנוט אאוט. בואו נראה מה אני יכולה לקנות. בואו נראה חנות, כי יש לי הרבה יהלומים עכשיו. עכשיו אני לא רוצה לבזבז את זה על סקינים, אתם מבינים? לא על שחקנים, אני אבזבז את זה, אבל על סקינים לא. משהו, אין סיכוי. אין קשר בין זה לזה וקשר לזה. אין קשר, בכלל לא קשור, אין לי מה לקנות בחנות שמעניין היום. טוב, בסה, אני לא יודעת אם לקנות אותו. טוב, יאללה, אני אשחק את דנמרק. משחק. יש לי 117. להמשיך להגיע לכסף, אבל בינתיים אני בערד, שזה גם טוב.
שמעתם את הביקסבוקס שלי? לא אתה מוזמן? שמעתם? ביקסבוקס. אני מתה על זה. טוב, רגע. מה טוב בו שיורה למרחקים? הופה, אני צריכה לצבא במשחק. איזה ניצחון. לא ראיתי אף חברות, רק 50. טוב, אבל חבר'ה, אני חייבת לקבל קצת גביעים, זה לא הגיוני. יאללה חבר'ה, בואו נראה מה יצא. נדיר במיוחד. דנמייק, למה דנמייק כועס? מוזר. טוב חבר'ה, זה יעשה פעם היום. אם אתם אוהבים, תנו בלייק ובסאב, תירשמו לערוץ ולהתראות.